יום הזיכרון ליצחק רבין. יונים בכיכר, כתבה ריקי זקן. יונים בכיכר, הן ישובו מחר, והאיש אשר בא לשלום לא יוכל לשוב לעוד יום. הרביעי בנובמבר 1995 היה יום של שמחה בכיכר, עצרת תמיכה. המוני אנשים הגיעו באותו היום לשיר יחד חזק, שיר לשלום. יצחק רבין, ראש הממשלה החמישי של מדינת ישראל, יצא לכיכר ובידו הדגל. והוא בא להודיע, בקרוב השלום הזה יגיע. רק יגאל עמיר לא רצה לשיר, לקח נשק, דרך כדורים, בדם קר, הגיע לכיכר. בני המון עבר, צעד בתהלוכה, חצה את ההבטחה, שלף וירה בראש הממשלה, מטווח קצר. עפו היונים, הם ישובו מחר. התפזר ההמון, הרביעי בנובמבר, הפך ליום זיכרון. יונים בכיכר, הן ישובו מחר, והאיש אשר בא לשלום לא יוכל לשוב לעוד יום. לחיות בשלום, כתבה ריקי זקן. כולם לוחצים ידיים, מחפשים את יונת השלום בשמיים. יכולנו לראות, זה היה בחדשות, ליצנים לא חייכנים ובלונים לא נחמדים שהעדפנו רחוק. היינו בשוק, זה מוזר, איך אפשר שבלון לא יהיה מאושר? וליצן לא חייכן, חבל על הזמן, זה לא לעניין, לא רוצים אותו, שיסתלק מכאן. שיחלוף לידינו
רק ליצה נחמד שישיר ייתן יד. ובלונים שמחים יעופו יחד ונצחק, אמן ורק נצחק. אמן, שכולם כבר יבינו היום. צריך ללמוד לחיות בשלום. זה שונה וזה אחר, צריך ללמוד להתחבר. בינינו לא צריך גדר, בלי מחסומים להתחיל לדבר. זה לא קשה, זה אפשרי וגם בריא, שרק בלון שמח יעוף לעברי. וכל ליצן בחוץ ירקוד חופשי, זה ממשי. כי זה טבעי לחיות בשלום. בעולם אידיאלי, כתבה ריקי זקן. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם, בלי הבדל אם הוא הגיע מכאן או משם. בלי לעשות עניין אם הוא שחור או לבן, ובלי קשר אם הוא שקט או רעשן, חרוץ או עצלן. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם. בעולם אידיאלי, כולם קרובים לכולם, לוחצים יד, מחליפים מילה. עולם אידיאלי, מלא בחמלה. בעולם אידיאלי, כולם לב בלב ויד ביד, מקבלים כל אחד, לא חשוב מאיזה מעמד. מחייכים פרחים בסובה, וכולם צומחים לגובה, יודע כל אחד שהוא חבר מיוחד. בעולם אידיאלי, אח עם אח בא לשמוח. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. שלום, שלום, כתבה ריקי זקן.
חברות טובה ושלום. אפשר יחד לחלום. חלום גדול, חלום צבעוני. ושם בחלום, אתה ואני, חיים אחד לצד השני. חולקים שטח, חולקים פלח. בשפה אחת אומרים שלום לנצח. חלום גדול, חלום משותף. ושם בחלום אתה לי שותף. אתה לי חבר, אף כי שנינו הגענו ממקום אחר. שנינו החולמים חלום צבעוני. ושם בחלום אתה ואני. חיים בשלום אחד לצד השני. יום לשלום, כתבה ריקי זקן. עוד יבוא היום, ואני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שאני מחכה לו, ואני קורא לו. ואומר לו, בוא יום, בוא כבר היום. אני לא פוחד מאף יום שיבוא פתאום. ולמה אחכה כך באמצע כל יום? ולמה אשתוקק בכל זמן ובכל מקום? לאור שלום בתחלת, לנוע אל הקשת. יום פורח, יום זורח, כי היום אני שמח. למצוא את חבריי הטובים, בשביל אהבה צועדים, גם הם יודעים. עוד יבוא היום, והם לא פוחדים מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שהם מחכים לו. אולי נמצא את עצמנו ביער אחד, מטיילים יד ביד. נהנים מפריחה משגעת, מניחוח לא מוכר. אולי נטפס על השלג, נתכסה בלבן. נחליק, ומעלינו יצחק הענן. בוא יום, בוא כבר היום, אני לא פוחד מאף יום, שיבוא. לשלום.